שנת הלימודים תשפ"א, צפויה להיפתח בעוד 3 ימים. מחר יתכנס קבינט הקורונה להכריע לגבי מערכת החינוך בערים אדומות. שר החינוך יסכים לסגור את בתי הספר העל יסודיים בכמעט 30 רשויות שמוגדרות בעלות תחלואה גבוהה. ראשי מערכת הבריאות ידרשו סגירה של כל מערכת החינוך בערים אלו. בית ספר זה כמו לשפוך בנזין על המדורה, כי הילדים מדביקים, עוברים, חוזרים, מדביקים ביניהם, הולכים הביתה, מדביקים את ההורים ואולי את סבא וסבתא. 3 ימים לצלצול הגואל, ואם גם איומי השביתה יוסרו ברגע האחרון, הבעיות במערכת החינוך ערב פתיחת שנת הלימודים עוד רחוקות מלהסתיים. יש הרבה מאוד בתי ספר בלי ערכות פיזית, יש הרבה מאוד בתי ספר עם, וילדים כמובן, עשרות אלפים, ללא פתרונות של מכשירי קצה. ואלה רק חלק מהבעיות, חוסר הוודאות, אולי מה שמאפיין יותר מכל את המערכת. יש סוגיה דרמטית של כוח אדם, הנושא של התקציבים במאות רבות של בתי ספר ממש מחבל ביכולת להיערך. משרד החינוך והממשלה עדיין לא אישרו סעיפים מהותיים שלהם. מי שעדיין עובדי עצות ולא מקבלים מענה ממשרד החינוך הם תלמידים הנמצאים בקבוצת סיכון, ותלמידים שבני משפחתם או מישהו ממשפחתם נמצא בקבוצות הסיכון. שנת הלימודים הנוכחית נפתחת במתכונת של רולטה רוסית. קודם נפתח, אחר כך נחשוב מה יהיה. ומה עם ילדים בסיכון? ומה עם ילדים שיש מישהו מבני המשפחה שלהם בסיכון? מה איתם? מישהו חשב עלינו? סימן השאלה הגדול ביותר הוא כמה יצליחו להגיע לבתי הספר תלמידי כיתות ה' וו'. מנתונים שהגיעו לידינו, נכון לאתמול, 83% מבתי הספר היסודיים ברחבי הארץ הודיעו למשרד החינוך שיצליחו להביא את תלמידי כיתות ה' וו' יותר מפעמיים בשבוע לבתי הספר. הפתרונות, אני חוזרת ואומרת, לא יהיו על גבם ועל חשבון בריאותם של עובדי הוראה. מי שיכולה להרוס את החגיגה היא הסתדרות המורים, ששוב הודיעה למשרד החינוך כי יש להסדיר את כל הלימודים במבנים שהם מחוץ לכותלי בית הספר. ומהם ילדי הגנים? גם שם ההורים מלאי ספקות לגבי המתווים. ההסתגלות בימים הראשונים של ילדי הגנים היא בלתי נסבלת במצב הנוכחי. איך יכול להיות שמשרד החינוך מקבל החלטה כזו, שמצד אחד הוא לא נותן להורים להיכנס אפילו לכמה דקות אל גן הילדים, אבל למפעילי החוגים נותנים להיכנס במשך השבוע ל-30 גנים? שנת הלימודים תשפ"א צפויה להיפתח בעוד 3 ימים, הכי רחוק ממה שהכרנו.